מקס, מקסילי, איפה אתה? אני פה, יובל. טוב מאוד שאתה פה. מה? תודה. איך אני יכול לעזור? איך אתה יכול לעזור? יש לי חידה לשאול אותך. חשבתי כבר שקרה משהו. באמת קרה משהו. מה שקרה זה שיש לי חידה. טוב, נו. מה החידה? אני כבר במתח ממש. טוב, מה הקשר בין החנוכיה של אבא שלי לפמוטות השבת של אמא שלי ולקערת ליל הסדר של דוד שלי? כולם זה דברים שקשורים למסורת? לא חשבתי על זה. כולם שייכים למשפחה שלך? גם על זה לא ממש חשבתי. וכולם משתמשים בשבתות ובחגים? גם על זה ממש ממש לא חשבתי. אוף, באמת, מקס, כמה תשובות נכונות אתה יכול לענות? זה לא בסדר. רגע, אף אחת מהתשובות לא הייתה נכונה? כן, יכול להיות שהן נכונות, אבל אני לא התכוונתי. אני התכוונתי לתשובה אחרת, מקס. אז על מה אתה חשבת? כולן בצבע כסף. מה? כולם עשויים מ-100 שקל, 20 שקל ו-30 שקל? לא כסף כזה. אני מתכוון למתכת שקוראים לה כסף. ובאיזה צבע היא? באיזה צבע היא? בצבע כסף. הנה, כזה. וואו, זה כל כך יפה. יובל, למה באמת עושים את הדברים האלה מכסף? כי רוצים לכבד את המצווה שתהיה יפה ונוצצת. אז יש לי בשבילך גם חידה, יובל. כן? מה הקשר בין כל הכלים שהזכרת עכשיו לקופת צדקה? לא יודע. שגם בקופת צדקה שמים כסף! שובב אתה, מק, שובב. חנוכיה, קערה ופמות. איזה כיף זה מצוות! מצוות נעשה כאן לרוב, כי זה כיף וגם ממש ממש טוב.